שלום לכולם, אנחנו עדיין במבחן בגרות, חורף תשע"ב, ואנחנו עכשיו לומדים, נלמד על טריגונומטריה. אז בואו נקרא שאלה מספר 3, ABF, A, B, F, הוא משולש ישר זווית, הזווית B היא זווית ישרה, אז בואו נרשום את זה, זווית B שווה ל-90 מעלות. E היא נקודה לניצב BF, E. אתם רואים אותה? היא כאן, E. נתון, אז אנחנו רושמים את הנתונים, נתון, שהזווית A, E, B שווה, אני אומרת שהיא שווה לזווית E, והיא שווה ל-75 מעלות, ככה נקרא לה, והזווית, היא מסומנת גם על ה... אתם רואים אותה בסרטוט, הזווית A, F, B, שווה לזווית F שווה ל-38 מעלות. ואורך הקטע BE שווה ל-0.8 מטר. ונסמן אותו כאן, 0.8. אז א', מבקשים מאיתנו, חשב את אורך הקטע AB. אז AB שווה לסימן שאלה. ועכשיו אתם מוזמנים לעצור את ההקלטה ולהחליט שאתם רוצים לפחות לנסות לפתור בעצמכם, ונמשיך. אז לפי הנתונים אנחנו רואים שבמשולש ABE, בואו נרשום את זה, במשולש, פה אני רושמת, במשולש ABE, אתם רואים, זה המשולש הקטן, במשולש ABE, טנגנס של הזווית 75 מעלות של הזווית E שווה ל-AB, הניצב מול הזווית, חלקי BE, הניצב ליד הזווית. זה טנגנס. אז בואו נציב, טנגנס 75 שווה ל-AB, שאותו אנחנו לא, אנחנו בעצם שאלו אותנו, חשב את אורך הקטע. אז חלקי 0.8 זה מהנתונים, BE שווה ל-0.8, ואם עכשיו אני מכפילה את שני אגפי המשוואה ב-0.8, אז 0.8 טנגנס של 75 שווה ל-AB. אני ארים קצת את המסך, ו... 0.8 כפול 3.732 שווה ל-AB, ומכאן ש-AB, אני אכפיל את זה עכשיו עם המחשבון, שווה ל-2.9856 מטר. אז התשובה לאלף, אני אכתוב פה תשובה אלף, אורך הקטע AB, שווה ל-2.98 מטר. זהו. ועכשיו נעבור לבית. בואו נראה מה מבקשים בבית. חשב את אורך הקטע EF, EF. חשב את אורך הקטע EF. טוב, אז אנחנו עכשיו בבית. אנחנו נעבור דף, שיהיה לנו יותר נוח, וניקח גם, נחליף צבע, שיהיה לנו גם יותר נוח ויותר ברור. אז בחרתי בצבע הירוק משום מה. אז מבקשים את הקטע EF. אמרנו שהקטע הזה הוא 0.8, ו-EF אנחנו לא יודעים, זה סימן שאלה. בסדר? אז עכשיו אנחנו, בואו ניפטר מהסימנים האלה, זהו. עכשיו ניקח את הצבע שלנו ונמשיך. אז במשולש, אני בבית, במשולש A, B, F. אני אסמן לכם A, B, F. במשולש A, B, F, טנגנס של הזווית
38 מעלות שווה ל-AB, הצלע מול, ניצב מול הזווית, חלקי ניצב ליד הזווית, BF. טנגנס 38 זה 0.781, וזה שווה AB, מצאנו 2.986, חלקי BF. ואם עכשיו אני אכפיל BF את שני אגפי המשוואה ב-BF, אני אקבל ש-0.781 כפול BF שווה ל-2.986. נחלק את שני אגפי המשוואה ב-0.781, אגף ימין וגם אגף שמאל, כדי לבודד את BF. BF שווה ל-3.823. אבל אני גם יודעת ש-BF שווה ל-BE ועוד EF. אז 3.823 שווה ל-0.8 ועוד EF. אם אני אפחית עכשיו את 0.8 משני אגפים, גם מכאן אגף ימין וגם מאגף שמאל, אז אני אקבל EF זה כאן, EF שווה ל-3.023. אז התשובה לבית תהיה אורך הקטע EF שווה ל-3.023 מה? מטר. למה מטר? כי זה מה שנתון לי. כל הנתונים שלי הם במטר. ונעבור לגימל. אז מה שואלים בגימל? מצא את שטח המשולש AEF. אז בואו נחזור לאיפה שהיינו, ואנחנו נמחק פה את מה שיש לנו, כן? וסבלנות, זהו. טוב, אז עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את שטח המשולש A, E, F. אני אמחק גם את הנתונים, זה קצת יעזור לי, שיהיה לי קצת יותר מקום פה. לא, המחק הזה הוא לא מספיק גדול, אבל בסדר, יש לנו סבלנות. טוב. בסדר. אז עכשיו גם את הנתון נמחק, ועכשיו יש לנו מסך שאנחנו יכולים לעבוד עליו. אז אני לוקחת צבע שונה הפעם, כי זה אנחנו בגימל, ואנחנו נענה על גימל. מצא את שטח המשולש A, E, F. אז אני יודעת ששטח המשולש, משולש A, B, F, מורכב, זה המשולש הגדול, מורכב ממשולש A, קודם נכתוב משולש A, B, E, זה המשולש הקטן, ועוד השטח של המשולש הנדרש, AEF. אני גם יודעת ששטח משולש שווה לבסיס כפול גובה חלקי 2. נכון? זה אני יודעת. אבל אני גם יודעת ששטח המשולש ABF, אתם רואים את ABF, נכון? A, B ו-F שווה ל-AB כפול BF חלקי 2. ואם אני אציב עכשיו, AB היה 2.986 יצא לי, ו-BF יצא 3.823, וכל זה חלקי 2. נכון? נכון. ועכשיו,
שטח המשולש ABE שווה ל-AB כפול BE חלקי 2. עכשיו אני גם יכולה להציב 2.986 זה AB, כפול 0.8 זה BE, זה נתון לי, חלקי 2. ומה עכשיו אני יודעת? רגע, נמחה גם את זה, שיהיה לי קצת יותר מקום. זהו. עכשיו, אני יודעת שאני פשוט אקח את מה שכתבתי פה, כן? ואציב את שני הנתונים האלה. אז 2, שטח המשולש ABF, זה 2.986 כפול 3.823, שימו לב, אני לא פותרת עדיין, שווה ל-2.986 כפול 0.8 חלקי 2. ועוד, שטח המשולש שאני מחפשת אותו, את השטח הזה, AEF. ועכשיו, אם אני אפחית משני אגפי המשוואה, מה אני מפחיתה? 2.986 חלקי 2 כפול 0.8. אז מה אני מקבלת? 2.986 כפול 3.823 חלקי 2 מינוס 2.986 חלקי 2 כפול 0.8 שווה לשטח המשולש AEF. נוציא גורם משותף. מהו הגורם המשותף שאפשר להוציא? את זה אני אוציא כגורם משותף. אז מה יש לי פה? זה 1.493 כפול 3.823 מינוס 1.493 כפול 0.8. וזה שווה לשטח המשולש. כמה זה שווה? אני אוציא עכשיו גורם משותף 1.493, ומה שנשאר לי, נשארו לי שני אלה, 3.823 מינוס 0.8. כמה זה שווה? ל-1.493 כפול 3.023. השטח המשולש AEF שווה ל-4.513 מטר מרובע. למה מטר מרובע? כי כל הנתונים שלי הם במטר. אז תשובה לגימל, שטח המשולש AEF שווה ל... וזאת התשובה. וזהו, זה גם סוף השיעור. אתם רואים, אתם כבר שוחים בחומר, אז זה לא שיעור קשה, זה לא שאלה קשה במבחן 2012. אז זהו, אנחנו עוברים לשיעור הבא.